העובדים באלעל ביקשו ועדה, ועדת חקירה שתבדוק מה קרה. זה נשמע די נורא. אז באה הנהלה ואמרה להם, נא לעובדים שביקשו ועדת חקירה שתבדוק מה קרה. אז אמרו העובדים, נפתח בשביתה בגלל הנהלה שאמרה לנו נא, ודחתה בקשה לוועדת חקירה שתבדוק מה קרה. אז בא כבוד השר, צבריתוק ומסר, את החדרה הוא סגר בתמיכת הנהלה שאמרה להם נא, לעובדים שביקשו ועדת חקירה שתבדוק מה קרה. אז באה ההסתדרות והשיגה פשרה, שתקום באלעל ועדת חקירה שתבדוק איך קרה, שבא כבוד השר, צבריתוק ומסר, את החברה הוא סגר בתמיכת הנהלה שאמרה להם נא, לעובדים שביקשו ועדת חקירה. אז מה פה קרה?